כולם מכירים את דלתא? יש פה מישהו שלא פחות מכיר את דלתא? אחד הנכסים בעצם, זה מה שבעצם שאלתי אתכם עכשיו. הנכס הראשון של מותג זה ההיכרות שלו. תקציב הפרסום השנתי של דלתא הוא 10 מיליון שקל. יחסי הציבור שקיבלנו עם נינט בשנה הראשונה חצה את ה-14 מיליון שקל. יצרנו שיח. תלבש או לא תלבש חזייה. ומה בסך הכל אנחנו בדלתא רצינו? שיח. שידברו שבדלתא יש חזיות. ובואו נדבר עכשיו, אמרתי לכם לספר לכם סיפור. בתחילת 2010, מעריב מפרסם סקר לקראת יום העצמאות, והדבר הישראלי לצד החומוס ודגל ישראל, מקום שביעי לדעתי, נבחר דלתא. ושאלנו את הלקוחה הישראלית, מה זה עושה לך שהמותג הוא ישראלי? זה משפיע עלייך? לא. החברה מבחינה פיננסית התנהלה בצורה מצוינת. אבל פה בעצם, כריטיילר, ומי שרוצה להתעסק פעם בריטל, כשאתה מרוויח הרבה, תתחיל לדאוג. כי יש משהו שקיים בריטל שתזכרו. בריטל, אם אתה לא ממציא את עצמך, מעשור לעשור אתה נעלם. זה תוחלת החיים. מותג ישראלי, אם הוא רוצה להצליח בישראל, הוא צריך לחשוב כמו מותג בינלאומי. חברה ישראלית, אם היא רוצה להצליח בחו"ל, היא צריכה לחשוב כמו חברה בינלאומית שיש לה סניפים בישראל. ולא כמו חברה ישראלית שרוצה שיהיה לה סניפים בחו"ל. כי העולם לא מקבל את זה, הוא לא מקבל את החצי עבודה שלנו ואת ה"יהיה בסדר". יש פה שינוי מאוד משמעותי. יש יציאה לדרך, הגדרת המטרות, חיבור לשוק הבינלאומי, חיבור בעצם למה שקורה בעולם, והחיבור הזה הוא לא חיבור טריוויאלי, כי אתה צריך להלחים אותו, אתה צריך להבין מה קורה בחברה. החברה צריכה להיות מספיק גמישה כדי לחלוק מידע, ואנחנו מייצרים גם סינרגיה בהקשר הזה, ואחד הדברים המורכבים ביותר, בסוף היום, בתוך הארגון הזה, עם כל היתרונות שלו, זה באמת אותה יצירת סינרגיה, ובהקשר הזה החברה באמת מתנהלת בצורה טובה מאוד. יש לנו דרך, יש לנו דרך ארוכה בישראל, יש לנו גם את פיקס שקנינו, אנחנו נקנה גם, אני מעריך, מותגים נוספים, או נפתח מותגים נוספים בערוצים נוספים בישראל, כי אני חושב שבישראל בסוף היום חברה היא צריכה להיות עם ערך מאוד גדול, היום דלתא בישראל היא סביב 450 מיליון שקל, היא צריכה להגיע ל-700-800 מיליון שקל בתוך שנתיים-שלוש.